אבל כשיש לי את המוזיקה, אני מפנטזת לי שאני הרקדנית עם השמנים והרזים שיושבים ומסתכלים עליי וזורקים עליי הרבה כסף ומתנות. ואז אני לוקחת אוויר ורוקדת ומדמיינת שאני נמצאת במקום אחר, ואני מפתה את כל הגברים ושמים עליי המון המון דולרים, דולרים, דולרים. ולסחוט את הכביסה היטב, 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 ועוד פעם לחפש, ועוד פעם לדלות. ואני, כשהיא רצתה הנחה, היא בסך הכל הייתה צריכה לעשות לו קצת ככה עיניים. אחרי שהייתה עושה עיניים, הייתה, נגיד השרוול עד לכאן, הייתה לוקחת את הבושם ואומרת, ריח טוב, ומרימה עוד קצת, שיראה עוד כמה. אוי, היה מתחתן. וואי, האהוב שלה מהילדות, מתחתן. בוכה וצוחקת. בוכה וצוחקת. למה אני בחתונה שלי קרה לי ככה, והוא מתחתן, ואיתו רציתי, ואני אוהבת אותו עוד מזמן שהיינו ילדים, ואין ברירה, הבטחתי לו. רוקדת ובוכה. הייתי כוכבת כמעט. כל כך התפרצתי, קראו לה הרקדנית העצובה. אבל כל פעם היה לי קצת עצוב בעיניים, ומחייכת. בוכה ומחייכת. משמחת ובוכה. יום אחד הוא לא הופיע. לא חיכה לי עם הפרח. אני גומרת את ההופעה, מחכה לבחור עם הפרח. הנה, ועוד שבוע ועוד שבועיים. חודש חיכיתי. פתאום הוא מגיע עם פרח. איפה נעלמת? שינה. אני ככה שמחה, אבל לא אומרת כלום. הוא אומר, ורק איתך אני רוצה להתחתן. ואז איזה חתונה מהסרטים הייתה לי. וואי! וכמה שמחתי, ואפילו דמעה אחת לא ירדה לי מהעין. ואני מזמינה אתכם להשתתף יחד איתי בחפלה. אני צריכה גבר אחד והרבה